אישור להיכנס אליו. זה החדר הראשון של סיוון אלקבץ, משפחת אלקבץ. הגיעו לפני משהו כמו 6 שנים לפה לקיבוץ. לפני 10 שנים ההורים עשו פה סיבוב. שמעון אלקבץ היה מפקד גלי צה"ל פעם, עד לפני 4 שנים. החליט להביא לפה את כל המשפחה עם הילדים, עם הנכדים, והבת שלו סיוון עם בן הזוג שלה. רצו לבנות את עתידם פה ונרצחו בחדר הזה. זה הבית היחידי שהוא סוג של מוזיאון, ניתן להיכנס פנימה ולראות. מי שרוצה, אתם רוצים, תשינו את האופניים רגע, תיכנסו פנימה ותראו את הדברים. על הקיר כתוב שרידי אדם על הספה, כמובן שאין, זה היה רלוונטי לאותו יום. אז אפשר להיכנס לראות, זה סוג של מוזיאון, הם השאירו שם את הדברים פחות או יותר כמו שהם היו. החדר הזה ירוי בפנים, אפשר לראות את הכל. איפה רצפו אותם לפני? כן. לפה, לפני שהוא מגיע לדור צעיר, עוצר אותו מחבל לבוש במדים של צה"ל. הוא חשב שזה חייל והוא פותח את החלון ואומר, ירו בבת שלי. המחבל הרים את הנשק, תפר לו את כל האוטו בכדורים, לא פגע בו כדור אחד. הבן אדם ניצל, הגיע מאחורי המפנים פה, רצה להגיע במדרכה פה לחלץ אותה. על הגג של הבניין הזה, אתם רואים, הבניין הגבוה, הקומות, ישב צלף, הוריד לו, הכנס לו כדור לתוך היד. הוא לא הספיק להגיע אליה, היא מתה מאיבוד דם. בואו אנחנו רק נחצה את זה. רגע, זה גם תור צעיר פה? כן. שם הגבוה זה סטודנטים. בואו אנחנו נחצה, תסתכלו ימינה ושמאלה. איפה שיש נרצחים יש תמונות שלהם. איפה חדרים שנשפטו מהם אנשים כתוב חטוף. כן, בואו נכבד את זה, לא נתקף פה, נלך ברגל. אני מסתכל מהחלון של חדר השינה שלי פה, איפה שהתריסה פה, ואני רואה פה על הדשא משהו כמו 80 מחבלים. כל מי שאני מתקשר לא עונה. הבית של דורון זה הממד הכי ימני פה, החלון הכי ימני. משמאלה עמית סוסנה. הממד השלישי זה הזוג שלו היו פה, הרביעי זה הזוג הזה, סיפרתי לכם, שרצחו אותם והורידו להם את הראשים. הבחורה שהייתה קצינה בצבא, רואים את החלון, גם את המיטה מורמת שם בתוך החלון, החצי חלון פתוח. משם היא קפצה החוצה, היא רצתה לרוץ לכיוון הזה, היא נורתה ממחבלים שהיו שם בצד. נורתה כדור בגב, ואת זה בדיעבד ראיתי מסרט של שוטר שנקרא קטר צורן, שעמד פה בפינה של הבניין הזה. הוא צילם את הכל כשהיו פה מחבלים. ב-12 בצהריים אני רואה מהחלון של הבית שלי, אותה שוכבת פה. הכל היה כמובן דשא עם חלוק אדום. אני קורא לסימונה אשתי שתבוא לחלון לרגע לראות אם היא מזהה אם זה חלוק של דורון, והיא אומרת לי אני לא מזהה. ואז אני מתקשר לימית ואני שואל אותה אם היא זוכרת אם לדורון היה חלוק אדום, והיא אומרת שהיא לא מזהה, היא לא יודעת למה, לא רציתי להגיד לה למה. ובשלב מסוים שראיתי שהאזור הזה שקט, למרות שהירי בתוך השול, לא ראיתי אם יש מחבלים שם או בפנים. אמרתי סימונה בואי תעמדי במרפסת, אני רץ לגופה לראות מי זאת, שזה לא דורון. כן, רצתי לפה, ראיתי שזאת לא דורון, זו הייתה ניב רביב, הייתה בחורה קצינה, עיניים פתוחות, טלפון ככה, מיקי מה עושים על החזה, ואני מסתכל, אמרתי תזוז שנייה, אני מרים אותה, לוקח אותה אליי הביתה, מנסה לעזור לה, אבל היה סביבה כתם דם נורא גדול, היא פשוט נורתה בגב, לא היה שום סיכוי להציל אותה. עכשיו, מהשכונה הזאת של דורון נחטפו אנשים, נרצחו אנשים, לא היה שום הסבר את מי חוטפים, את מי לוקחים. אתם רואים גם פה בבתים, טילי נ"ט שירו לתוך הבתים, ירי מקלעים. תסתכלו מה שעשו פה, הם היו פה חמושים מכף רגל עד הראש עם מטולי RPG ועם נשקים ועם הכל, והיו פה קרבות כבדים מאוד. צריכים להבין שהגדר זה פה מאחורה. הגדר תכף אנחנו. טוב, זה הבית של דורון. דורון שמע שיש פה התרחשות, שמה אחרי הדלת את המקרר ורהיטים. המחבלים באו, לקחו את הריהוט גינה הזה, הצמידו אותו לקיר, שברו את החלון עם קט של נשק, פרצו פנימה, נכנסו, היה חושך בממד, נכנס מחבל ראשון, לא מצא אותה. הוא אומר למחבל שהיה איתו בחוץ שהוא לא מוצא שם אף אחד. הוא אומר לו, תשמע, אם יש פה מישהו הזיז את המקרר, אין מצב שאין בן אדם. בא הרים את המיטה, מצא אותו מתחת, ותוך כדי זה הספיק לשלוח אותו הודעה קולית שאומרת תפסו אותה, תפסו אותה, תפסו אותה.
הוא הוציא אותו מהחלון או מהדלת? הוציא אותו מהדלת. הוא נכנס, הזיז את המקרר, נתן בעיטה לדלת, שבר את הדלת. כן. בחדר הזה, אתם רואים כל החדרים שרופים, והחדר הזה הוא החדר היחיד שהוא לא נורא בו כדור אחד, הם הראו רק כדור על המנעול לנסות לפרוץ, ואנחנו שלחנו לפה ביום ראשון בערב, ראינו סרטונים שעלו מהאזור הזה, ראינו שהחדר נשאר שלם, ואז שלחנו פה את הצבא, והם באמת נכנסו לפה ואמרו שהחדר שלם, קצת מבורדק, ולא היה בו כתם דם אחד, מלבד איזה נגיעה של המחבל שכנראה נכנס מהחלון, חתך את היד ונשען על הקיר. זהו, והם פה חטפו אותה, לא ידענו מה מהם, פה למטה יש את השער. השער שפרצו אותו פה, אנחנו רואים את השער למטה. על הגדר. כן. שמו מטען על השער, פרצו אותו, את עמית סוסנה מפה לקחו ברגל, דוך לכאן. שומעים פה זה גלי ברמן, גר בבית הפינתי. אלון לולו שמריז ויותם חיים, זה שניים שנחטפו מפה ושצה"ל הרג אותם. רגע, אביעד אדרי. אז קראתי שגלי ברמן עזר לך לאמילי? לעזור? זה הכל שמועות, אבל אתם רואים, הם אוהדים של מכבי תל אביב ומכבי היו פה ביום ה-500. שמו להם משהו, תמונה של מכבי, אתם רואים על הקיר. כן, שניהם, אמילי דמרי נחטפה מהחדר הזה. שם יובל סלומון, בחור בן קיבוץ. המחבלים נכנסו אליו לחדר. המחבל הראשון שנכנס, יובל תקע לו סכין בצוואר, הרג אותו במקום. והמחבל השני הרג אותו. זהו, שכונה שמחה, תוססת, אתם רואים, סיבות, צעירים. ומה נהיה פה חורבן? ותחשבו שאני גר על השכונה, אז גם אם אני ארצה לבוא לגור מול מקום כזה לא הכי סימפטי. למרות שבטח יהפכו פה את הכל, אני מאמין. כן, אני עוד לא יודע, אז אני בשלב זה, קיבלתי פרופורציות אחרות על החיים. יש לי יותר, יש לי פחות. במה אני גר, אם זה קרווילה או חדר במלון, אני שנה ורבע גרתי בחדר 4x4, אמרתי לאנשים, 4x4, חשבו שיש לי רכב חדש 4x4, אני אומר להם לא, חדר במלון. פרופורציות השתנו לגמרי, ובסדר, התמודדנו עם זה עד היום. דורון פה, היא הייתה פה בשבת שעברה, ופשוט זכרה כל מטר מה היה פה, כן, ממש. איך היא הגיבה? הייתה בשוק, גם הייתה בחדר, וכבר סיימנו את הסיור, והיא אמרה, לא, אני רוצה עוד פעם ללכת לחדר. הלכה, ישבה עם ימית אחותה בפנים. בסדר. כן, זהו, כל הדברים. כל הכבוד שעשתה את זה. כן, לוקח זמן לאבד את זה. כן, לעבד. כן, כל הדברים שלה, כל הזה, הזיכרונות. פה בבית, איפה שהאזכורית היה בית של משפחת אוחנה, יניב חבר בכיתת הכוננות. הלך להביא את הנשק, שהוא חזר כבר היו מחבלים בבית. העלו את הבית שלו באש, אשתו והילדים היו בתוך הממד, המחבלים התפטרו בממד, על המיטה שם, פתחו את החלון ויראו לכל מי שהגיע פה לחלץ, רק האישה ושני הבנים שלו שכבו בארגז מצעים, המחבל על המיטה והוא לא יודע שמתחתיו בארגז מצעים, האישה ושני הילדים. כן, פשוט ניצלו כן. ממש, עכשיו אתם רואים פה בית, חטפו בית, רצחו בית זה. אין, לא היה... פה בשכונה הזאת כולם כאילו חטפו. חטפו ונרצחו. הוא היה קרב מאוד מאוד קשה. זה הבית של עמית סוסנה. כל הדברים שלה, זה. שבוע אמא שלי אותם באה ישבה עם דורון. השקט הפסטורלי, הציפורים שאתה שומע פה, וזה ממש מה שאתה רואה. הבית שלי, איפה שהנדנדה הכחולה שאנחנו רואים, שם מאחורי הנדנדה זה הבית שלי. הבית שאנחנו רואים פה משמאל זה שני בתים. בבית השני גרו קיט ואביבה סיגל שנחטפו מהבית. איפה זה מתחלת? כן. מה? זה מתחלת? לא, זה מתחלת, זה שייך עוד לבית הראשון. הבית הבא אחריו, היותר גבוה. הבית הזה כאן מצד ימין, הבית של משפחת ברודש. אגר ברודש ושלושת ילדיה נחטפו עם הרכב שלה וחזרו. אביחי היה חבר בכיתת הכוננות שלנו, יצא מהבית שהתחיל האירוע, הלך להביא את הנשק מהנשקייה. בדרך על המדרכה פה, איפה שהפח הכתום, הוא פוגש את הילדה בשם אביגיל.
אביגיל, קטנה. שהייתה מגואלת בדם אחרי שההורים שלה נרצחו בבית, אנחנו תכף נגיע לבית של ההורים שם. היא פשוט עברה מעל ההורים, האחים שלה התחבאו בארון, היא נגעה בהורים ויצאה החוצה, היא לא הבינה בכלל מה קורה. אביחי ברודש מצא אותה, הביא אותה פה לבית, אמר לה, גר תשמרי עליה, אני הולך להביא את הנשק, וכשהוא חזר כבר לא הייתה לא אביגיל, לא אשתו, לא הילדים. נחטפו עם הרכב שלה דרך השער הזה שהם פרצו פה. גם קיט סיגל נחטף עם הרכב שלו יחד עם אביבה. הבית איפה שהדגלים, משפחת גולדשטיין אלמוג. בבית הזה נרצחו נדב וים הבת שלו. הבית כולו ירוי, אם אנחנו נתקרב נראה את הדלת, את החלונות של הממ"ד. ומשם נחטפו גם חן עם שני הבנים שלה והבת אגם. נחטפו עם הרכב של חן לרצועת עזה. בבית ההוא לא היה אף אחד. בבית הזה כאן למעלה משפחת